שלום קרן, אז באמת תמונות מאוד דרמטיות שראינו כאן. הטרקטור מתחיל באיזשהו מסע של 600-700 מטר, אולי פחות. נהג הטרקטור עולה מתוך אתר בנייה שהוא עובד בקצה רחוב יפו, החיבור שלו עם רחוב שרי ישראל, עולה מהאתר הזה, או דורס מכונית אחת או שתיים. אנחנו רואים עכשיו את האוטובוס אליו הוא מגיע אחר כך, קו 13, הוא הופך את האוטובוס, חובט בו כמה פעמים, אחרי זה עוזב גם את האוטובוס, אנשים מתחילים לצאת. זה התמונות שאנחנו רואים בשלב הזה, אנשים שמתחילים לצאת מהאוטובוס לחפש עזרה. אבל הטרקטור בזמן הזה, צריך להבין, בזמן שאתם רואים את התמונות האלה, בזמן הזה נהג הטרקטור ממשיך ודורס רכבים, דורס הולכי רגל ברחוב יפו, הוא נוסע נגד כיוון התנועה. בשלב הזה שוטר עולה על האוטובוס, וזה השלב שכבר אתם רואים, סליחה, על הטרקטור כמובן, שוטר ואזרח, שוטר שלא יורה משום מה בנהג הטרקטור, במחבל, אבל אז האזרח, משה פלסר עם החולצה הכחולה, עולה גם הוא על הטרקטור, יורה בו כמה יריות במחבל ופוגע בו באופן קשה. השוטר שראיתם עולה עכשיו, שוטר יס"מ בשם אלי מזרחי, קופץ גם הוא על הטרקטור, רואה שנהג הטרקטור, המחבל, עדיין חי ומתכוון להמשיך לנסוע, אפילו הוא לוחץ על הגז, מתאר לנו קודם אלי מזרחי לוחץ על הגז והטרקטור עוד מתחיל לנסוע שוב, ואז גם שוטר היס"מ יורה בו. ומה שאנחנו רואים עכשיו זה איך מפנים גם את השוטר הראשון, השוטר עם האפוד הזוהר שעלה, השוטר הראשון מפונה, ואת גופת המחבל. וכל האירוע הזה מתרחש באמת במהלך כמה דקות ארוכות, שבהן נהג הטרקטור מצליח לפצוע הרבה מאוד אנשים, להרוג 3 אזרחים. עדי ראייה קודם מספרים שהם צועקים לשוטר הראשון, תירה בו, אבל הוא לא יורה מאיזושהי סיבה, ורק באמת כשעולה הבחור הזה, משה פלסר, הוא הראשון שיורה במחבל, בנהג הטרקטור. אחר כך מגיע גם שוטר היס"מ אלי מזרחי, שנמצא עם שותפו עם האופנוע במרכז העיר, כשהוא שומע את הקריאה ודוהר לכיוון רחוב יפו. צריך רק לדמיין מה היה קורה אם נהג הטרקטור היה ממשיך לכיוון שוק מחנה יהודה,